חבר'ה, בואו תכנסו. קזינו חדש, תבעלו $50 מתנה. וואו, מה אתה עושה? אל תתראה. מה זה אל תתראה? אתה לוקח לי אנשים מהמועדון ואתה רוצה שאני לא אתרחב, יא מניאק? יא מיס... יא מניאק... יא בני זונות. תעזבו אותו! חגי פה, סבאלה! זה הקזינו שלנו, אנחנו פה כדי להישאר. לך תספר למי ששלח אותך. מה זה, שורף? מה זה? זה בול. מה חסר שידרוס לי גם? מי עשה לך את זה? אלה בני זונות הסוטים האלה. יש לך מושג של מי הקזינו שפתחו? לא, הם לא אמרו. ואני מציע שנחכה לעוד אנשים. אני מציע שאתה תגמור את הטונה שלך, ועד אז אני אראה לך איך מסדרים את העניינים. זה ללכת ישר לתוך האש. מה אתה אומר, בולדוג? אתה יודע, פעם איש חכם לימד אותי שלכל בן אדם יש יתרון יחסי בחיים. אני, היתרון שלי שאני פסיכופת. יורים רק לכיוון העסקים. עג'מי, 30 שנה עבדת בשביל אבא שלי. פתאום אתה מתהפך עלינו מרקט, אה? תעזוב אותי, אבי. של מי היה המקום הזה לפני שהרסנו אותו? שלי. של מי? זה שלי. אבי, אתה תהרוג אותו. הוא אלכוהוליסט, הכבד שלו בגודל של אבטיח. הוא לא יישבר אחר הזה. מה? ב-78 3 שוטרים פתחו לו את הראש, שפכו לו לאגר, והוא לא פתח את הפה. לא רוצה יותר לשמוע סיפורים משנות 78. מהיום סיפורים שקרו רק אחרי 2005, הבנת? עכשיו תמצאו לי של מי המקום הזה, תביאו אותו לפה, נשרוף אותו יחד עם המכונות. אבי, זה שלי.